הרבה שואלים אותי אחרי החתונה, נו, איך זה להיות נשואה? ואז אני עונה, אותו דבר. הכל ממש אותו דבר. אבל זה מפתיע אותך? ציפית שזה יהיה אותו דבר, או שחשבת שיהיה משהו שונה? אז אני חושבת שלאור זה שבנורמה החברתית אומרים שיש משהו שהוא שונה, וזה מה שאני רוצה לשאול אותך, האם יש משהו פסיכולוגי שונה בלהיות נשוי או נשואה? ברוכים הבאים לעד החתונה זה יעבור, הפודקאסט שמדבר על מה שבאמת עובר עליכם בדרך לחופה. אני ירדן ג'רבי ואני כאן כי ראיתי מקרוב כמה תהליך תכנון החתונה יכול להציף, לבלבל ולרגש בו זמנית. וכמה חשוב שיהיה מקום שמדבר אמת, בלי פילטרים, בלי אשליות. אם אתם רוצים להגיע ליום הזה רגועים, בטוחים ובעיקר ביחד, תעקבו, תדרגו, תשתפו והצטרפו למסע שבו מגלים את כל מה שצריך לדעת לפני החתונה. אז היום נדבר על נושא שלא מדובר. הבאתי את המומחית כדי לפתוח את מה שאנשים לא מדברים עליו. הפן הרגשי והפסיכולוגי של תכנון החתונה. הרגע הזה שמקבלים טבעת, מתארסים, חוגגים, מקבלים מזל טוב בכל מקום. החלק הכי מרגש במערכת היחסים, ופה עולים בעצם שלב. אבל ביחד עם זה מגיע הלחץ. הלחץ הזה של תכנון חתונה, סטרס מהמשפחה, סטרס על התקציב, איזו חתונה אני רוצה, איך אני רוצה שזה ייראה, איך מתחילים לתכנן חתונה. ומהקצת זמן פנוי שהיה לנו ביחד, הפכנו להיות למפיקי על של האירוע הכי חשוב בחיים שלנו. אירוע שהוא לרוב פעם אחת בחיים, לרוב, לא בהכרח, אנחנו לא מבינים מאיפה להתחיל. איך מחזיקים את הזוגיות הזאת בזמן הזה, שהיא זוגיות טובה, מוצלחת, מאושרת, איך מחזיקים את הזוגיות כמו שהייתה לפני הטבעת, כי יש משהו באירוע שאין מה לעשות, הוא מלחיץ. אז דוקטור יעל דורון כאן איתי, כדי לענות על כל השאלות האלה, ואני בטוחה שאם היינו מדברות בזמן תכנון החתונה שלי, אני בטוחה שיכולת לעזור. אז קודם כל, כיף לי שאת פה איתי. בסוף הפרק, אנחנו נשמח לשמוע ממך איזשהו טיפ זהב שלך עבור זוגות מאורסים, לתכנון החתונה שלהם, שיעבור עליהם ככה קצת בקלות. אוקיי. ואני רוצה להתחיל מאיזשהו פיל בחדר. זמן תכנון החתונה, זה, כמו שאמרתי, זה רגע מאוד מאוד מרגש עבור הזוג. זה המעבר לשלב הבא של חיי הנישואים. וזה אמור להיות רגע הכי מרגש ושמח ותקופה מרגשת, ובאותה נשימה זה מאוד מאוד מלחיץ. פתאום יש כל מיני חיכוכים על תכנון החתונה. מה אני רוצה? מה הפרטנר או הפרטנרית שלי רוצים? איך את מסבירה את זה מבחינה פסיכולוגית שזה יכול להיות פיקים של שני כיוונים? בעצם התקופה הזו של אחרי תכנון החתונה, אמורה להיות התקופה הכי מרגשת והכי שמחה והחגיגה. אנחנו חוגגים את האהבה שלנו, ואנחנו בעצם מביאים למימוש בעצם הטקס הזה אמור לסמל את כמה אנחנו קרובים, את זה שבחרנו אחד את השנייה או אחת את השנייה, וזה לא כל כך קל. למה זה לא כל כך קל? כי לתוך הזמן הזה נכנסים לחצים מאוד קשים של שני בני הזוג ושל כל המשפחות שעומדות מאחוריהם. לחצים כלכליים, לחצים של הסדרים משפחתיים, לחצים רגשיים. המתנקזות לתוך התקופה הזאת המון פנטזיות שהיו לכל אחד מבני הזוג. איך דמיינו את עצמנו? יש אנשים שלא מדמיינים, אבל יש אנשים שמדמיינים במשך שנים ארוכות, איך תראה החתונה שלהם, יש להם סידורים, יש להם פירוט ממש, יש ציפיות, וכל דבר גם עולה כסף. ולכן, למרות שזו אמורה לכאורה להיות התקופה שבה חוגגים, בפועל מה שקורה זה שהרבה מאוד זוגות מגיעים לטיפול זוגי. וזה הפעם זו בעצם התקופה שבה הם נכנסים למשבר ולקושי, להיסוסים, לפעמים לחרטה או לסימני שאלה, האם אנחנו באמת עושים את ההחלטה הנכונה? בגלל כל הקונפליקט הזה של תכנון חתונה? כן, הרבה זוגות מגיעים לטיפול זוגי בגלל תכנון החתונה. זה נשמע כאילו ההפך הגמור, שזה אמור להיות התקופה הכי מרגשת, ואז זה בטח נשמע החוצה. החלטתם להתחתן, אתם בכלל הולכים לטיפול זוגי, אתם בטוחים שאתם רוצים להתחתן? נכון, וזו גם באמת הסיבה שאנשים מפחדים ללכת, הם אומרים, אם יש לנו כאלה בעיות בשלב התכנון החתונה, אולי בעצם הכל טעות, אולי בעצם אנחנו לא אמורים להתחתן, אולי זה אומר משהו הרבה יותר יסודי ומשמעותי לגבי הזוגיות שלנו. אבל נכנסים לעומקים של העומקים, מתחילה להיות בלופ עם עצמך. נכון, אבל את יודעת, הרבה פעמים הלחץ הזה לא אומר שאתם לא צריכים להיות זוג. הרבה פעמים זוגות הם בלחץ מאוד גדול לפני החתונה, והם במשבר מאוד גדול, אבל
אבל בתוך המשבר, אם הם ילמדו לפתור אותו כמו שצריך, אז בעצם הם רוכשים כלים לפתרון הבעיות הזוגיות שלהם בהמשך החיים, וזה נורא נורא חשוב וטוב. וגם קיים, כי אין באמת זוגיות בלי ריבים ובלי חיכוכים ובלי... זה לא קיים, אין את הזוג... כמובן שהמטרה של כולנו זה זוגיות מושלמת, אבל זה לא קיים. לא, זוגיות מושלמת היא זוגיות שכן רבים בה. ויודעים לריב. אבל יודעים לריב טוב. נכון, זה חשוב לדעת לריב, זה אחד מהדברים, אני חושבת, שהכי חשובים במערכות יחסים. מה את חושבת שהגורם העיקרי של ריבים של זוגות לפני חתונה? הרבה פעמים זה קשור למשפחות, משפחות המוצא. כי כשאנחנו מתחתנים, אנחנו חושבים שזו החגיגה שלנו, אבל די מהר אנחנו מגלים שגם להורים משני הצדדים יש משאלות, ציפיות ופנטזיות לגבי מה הולך להיות שם. והרבה פעמים, בגלל שהם עוזרים בתשלום, אז הם חושבים שהם צריכים להגיד את הדעה שלהם, ושהדעה שלהם קובעת. והרבה פעמים הם מפעילים לחצים מאוד קשים על הילד או הילדה שלהם, ואז הלחצים האלה מתגלגלים לתוך הזוגיות, וזה מאוד מאוד קשה, כי אז עולות פתאום השאלות של רגע, מי יותר חשוב? אני או האבא ואמא שלך? כן. זו שאלה. כי ברגע הזה, גם אבא ואמא חשובים, וגם לאבא ואמא יש say, ואני גם רוצה להתחשב באבא ואמא, אבל גם חשובה לי הזוגיות, אז איך מוצאים את שביל הזהב? איך עושים את זה? בתבונה, בפיקחות, בזהירות, ובא לי להגיד גם בצורה פתוחה. ככל שמדברים על זה יותר, ונותנים מילים ללחצים האלה שיש, ובעצם מסבירים בתוך איזה לחצים אני עומד, מה עומד מאחורי הדברים שאני מבקש ממך, מה עומד מאחורי הדברים שאני לא יכול לוותר עליהם, למה אני לא יכול לוותר עליהם, למה זה כל כך חשוב לי, אם אני מצליחה להסביר את עצמי, אז יהיה יותר קל לצד השני לקבל את זה. זה מאוד מורכב, כי מצד אחד, כשהורים עוזרים מבחינת תקציב, לדוגמה, לפעמים יש לנו את התחושה הזאת שוואנס שילמתי או עזרתי, אז יש לי איזושהי בעלות מסוימת, שאם עכשיו אני בוחרת להביא 300 אורחים כהורה, אז אני יכולה להביא, כי מה זאת אומרת? כי שמתי את ה-X כסף, אבל וואי, זה כל כך מורכב, כי זה האירוע הכי רגיש בעולם, וזה לא האירוע של ההורים, זה האירוע של הילדים. ולכן אני גם לא יודעת אם ההורים מאזינים לפודקאסט, אני ממש מקווה שכן, כי אני חושבת שהם האוכלוסייה שצריכה הרבה מאוד ייעוץ בתקופה הזאת. צריך להיות מאוד חכם כשאתה מוליך את הילד שלך לתוך הניסויים. זה שאתה נותן כסף, זה לא אומר שאתה מיד גם קובע. ויש הרבה רגישות עם הצד השני, והרבה פעמים גם הרגישות קשורה לזה שזה זוג צעיר, שנמצא בשלבי חיים הראשונים של החיים שלו, ועדיין בשנה הראשונה של הזוגיות, את יודעת, בשנת הזוגיות הראשונה או בתקופה הראשונה, עוד גם בני הזוג עצמם הצעיר לא יודעים לריב כל כך טוב. עוד אין להם את ההסכמים האלה והסידורים שיש לזוגות ותיקים. אז קצת תקלו עליהם, תתחשבו בהם, תיתנו להם להחליט החלטות. תבחרו, choose your battles, נכון? תבחרו את המלחמות שלכם, על מה חייבים, ואתם לא מוכנים לוותר, שיהיה כיסא נוח לסבתא, שהסבתא לא תשב ליד רחבת הריקודים, לא יודעת מה חשוב לכם ובל יעבור, ולעומת זאת, על איזה ויכוחים אתם יכולים קצת אולי להתגמש לגביהם. למשל, צבע המפיות, אולי זה לא כזה קריטי. לא, זה גם, אגב, זה לא קריטי בכלל, גם לזוג. אבל את יודעת שצבע המפיות זה הרבה פעמים נושא לשיחה בין משפחות. כן. את יודעת ש... אני יצא לי לדבר, יש לי הרבה חברים סטרייטים מהקהילה, ואני רוצה לשמוע ממך, האם את חושבת שיש הבדל בתהליך תכנון החתונה עבור זוגות מהקהילה וזוגות סטרייטים, ואני אסביר לך למה אני שואלת את זה. אנחנו כזוג נשים שתכננו את החתונה, אין דבר כזה אני מחליטה או עדי מחליטה, אנחנו מחליטות. ויש לי חבר לדוגמה ממש ממש קרוב, שמתחתן אוטוטו, והתייעץ איתי על תכנון החתונה, ואז אמרתי לו כמה דברים, והוא אומר לי, זה לא אני מחליט, זאת אשתי. עכשיו שהוא אמר לי את זה, אמרתי, וואו, אני לא יכולה להגיד דבר, כי אין לנו את זה. האם את חושבת שיש משהו בהבדל כזה בין זוגות סטרייטים ללהט"בים? זו שאלה מצוינת, אבל ההבדל לא קשור לסטרייטים ולהט"בים, ההבדל קשור באמת לסוג הנשים. אני חושבת שאתן שתי נשים דעתניות, שמוכרחות להחליט ההחלטות ביחד אחת עם השנייה, ובאמת השנה חיתנתי זוג נשים מקסים, שלקחו את כל ההחלטות ביחד, למשל, וההורים שלהם לא היו בכלל בתמונה, למרות שהם מימנו, אבל לא היה להם שום יד בהחלטות, שתי הבנות החליטו ביחד על כל דבר. לעומת זאת, חיתנתי בשנה שעברה זוג גברים, שאף אחת מההחלטות לא התקבלה, לא על ידי זה וגם לא על ידי השני, אלא האימהות החליטו. אז זאת אומרת, מה שאת אומרת בעצם, גברים לא מחליטים, נשים מחליטות, זה לא? אז הרבה פעמים אני מרגישה שזה באמת תלוי בגבר, יש גברים כאלה שאומרים יאללה, הכל הלך, ודווקא יש גברים שיש להם איזה פנטזיות לגבי
מה הם צריכים, ואיך זה אמור להיות. ומצחיק שאת אומרת את זה, כי יש לנו פרק עם ג'וליה ויוגב, ודווקא שם, יוגב יותר יזם והחליט, אז זה היה מאוד מאוד שונה בנוף. בגלל זה אני אומרת לך שזה באמת קשור לאופי. יוגב הוא בן אדם תחרותי, הישגי, דעתן, עקשן, ויש לו דעות על כל דבר. ברור שיהיה לו דעות גם בנושא החתונה שלו, כן. נכון? חד משמעית. אני חושבת שגם יש עוד קונפליקט שאנחנו חיים אותו ביום-יום, אגב, לא רק לחתונות, של העולם של הרשתות החברתיות, לראות ולהיראות. לפעמים אנחנו יכולות לראות דברים באינסטגרם שהם פתאום איזושהי חתונת חלומות שראינו, או איזשהו איש מקצוע מסוים, או עיצוב מסוים, ואני רוצה את זה, ואני רוצה גם להראות את זה החוצה, והתקציב שלי לא תואם את זה, אבל חשוב לי מאוד להראות לרשתות החברתיות את החיים שלי ואת התכנון חתונה שלי. עכשיו, לא תמיד אנחנו יכולים לעשות את זה, ואני בטוחה שגם זה גורם לריבים בתוך זוגיות ובמהלך תכנון החתונה. יצא לך לשמוע על דברים כאלה? כן, אני חושבת שמה שאת מדברת קשור לסדרי עדיפויות. בעצם זה נושא שאולי מתחדד לקראת החתונה, אבל בעצם כל החיים מלווה אותנו. מה סדרי העדיפויות שלנו? אם יש לנו עכשיו הרמה מסוימת של כסף, האם ניקח אותה ונחסוך לפנסיה? האם ניסע איתה לטיול בארץ? ואיזה אחוזים אנחנו בעצם שומרים למען הביטחון העתידי שלנו, ובאיזה אחוזים אנחנו רוצים ליהנות מההווה שלנו ולחיות? והדברים האלה גם מאוד מאוד מועצמים בחתונה, בגלל שהחתונה וההכנות לחתונה קשורות להחלטות לגבי מה יישאר לעתיד. האם יותר חשוב איזה מנות האורחים יאכלו, או יותר חשוב שהתמונות שישארו לעתיד? את חושבת שטיפ כזה, אבל זה משהו שבאמת יכול לעזור לזוג בסוף, כי הרציונל, אני מאוד מבינה אותו, אבל בסוף יש לך את הדחף הפנימי הזה שאת רוצה להראות, אז זאת אומרת, נכון, ברור שיותר חשוב שיהיה לי כסף לחיסכון, פנסיה, טיול, אבל חשוב לי להראות. אז לפעמים לא תמיד תואם את המציאות שלנו. נכון, וכמו הרבה דברים, אנחנו בעצם צריכים לעשות למצוא איזושהי פשרה בין החלומות הגדולים שלנו לבין המציאות, ואני מציעה לא לחיות לגמרי לפי המציאות, קצת להרשות לעצמנו גם לחלום ביום הזה, וקצת להרשות לעצמנו להוציא על עצמנו, כדי שבאמת לזכור את היום השמח הזה, אבל מצד שני, אני רוצה להזכיר את מה שיודע כל מי שכבר התחתן פעם אחת לפחות, זה שהחתונה נגמרת אחרי 4 שעות, ואחרי זה יש חיים שלמים של זוגיות. אל תוציאו את כל הכספים שיהיו לכם בשנים הקרובות רק על החתונה, כי אתם תרצו להשקיע בעצמכם גם יום אחרי החתונה. היו לנו 2 אירועי חתונה, אז התחתנתי פעם אחת, אבל היו לי 2 אירועים, ואני שומעת אותך, ואני אומרת, זה כל כך נכון, אבל בסופו של דבר, הוצאנו הרבה יותר ממה שתכננו. אז זה מאוד מאוד קשה ליישום, זה באמת הקונפליקט הענק הזה. בין היום הכי מרגש, את הופכת את זה ליום הכי מרגש, הוא קורה רק פעם אחת, ואת חורגת מהתקציב. אז זו הזדמנות לדבר על ההבדלים הבין-אישיים שאצל שני בני הזוג. כמעט אצל כל זוג יש מישהו, אחד מהם, שהוא קצת יותר קשוב, נגיד, לדבר הזה, של לחסוך, לשמור, להיות אחראי. ויש את השני שהוא יותר בעולמות הפנטזיה, בוא נחווה, בוא ננסה. עכשיו, אם אנחנו... אז בתוך הזוגיות, פתאום זה מתחיל להתרחק, והדברים האלה, האחרות הזאת, הופכת להיות איזה הבדל תאומי, שלפעמים גם נורא נורא מכאיב. אני רוצה להזכיר משהו לגבי האחרות. האחרות הזאת היא הדלק של תחילת הקשר. הסיבה שבגללה התאהבת בה, זה בגלל שהיא שונה ממך, משלימה אותך, מאזנת אותך, ופעם את חשבת על החלק הזה שלה שהוא מקסים, שהיא כל כך, נגיד, יציבה, חסכנית, וחושבת על העתיד. חשבת שזה יעזור לך שתהיה לך פרטנרית כזאת, והנה ברבות היום, אוי, בדיוק זה מה שעכשיו מעצבן אותי, נכון? כן. אז לזכור שהאחרות הזאת היא חלק מהסיבה שגם בחרתם אחד את השנייה. יואו, איזה בסה שהיא לא פה, עכשיו הייתה חוגגת, עושה, את רואה. גם מהצד שלה, הייתי רוצה להזכיר לה את זה, למה היא בחרה אותה? כמובן, לא, על זה היא מודה, אבל את יודעת, לפעמים זה כאילו, באמת, אני מהמקום המאוד מדויק, ומאוד בתוכנית העסקית, ולא לחרוג. עכשיו, יש לחרוג, אבל יש להכפיל, זה אחרת. והיא בפנטזיות. כן. אז צריך לזכור באמת שאת אהבת החלק הזה, שאת נורא רצית את החלק הזה, החולם, המפנטז, הקצת מפזר ונאיבי, ואולי לא מחובר לחיים, את רצית שהיא תעיף אותך, וזה נורא טוב ביום יום, אבל בסוף כשמגיעים לתקציב, זה אולי קצת פחות מוצלח. כן. שיצא לך לשמוע על זוגות שיש ביניהם הבדל כלכלי, לדוגמה, שצד אחד יכול להביא, לא ללא הגבלה, אבל יש לו יותר הון, והצד השני פחות. אז זה גם יכול ליצור המון המון קונפליקטים, שאם צד אחד מממן חתונה, והצד השני לא.
יש גם מתחים מאוד גדולים, תחשבי אצל הצד שאין לו כסף, אבל עדיין יש כסף בקופה, כי ההורים של הצד השני מביאים, ואני רוצה לחגוג את היום הזה שלי, ויש לי חלומות, אבל אולי בגלל שאני לא מהצד שמביא כסף, אז אסור לי שתהיה לי דעה. אני רוצה שתהיה לי דעה, אני רוצה שתהיה לי דעה שווה אפילו לצד השני, ואני רוצה שיתחשבו בי, אבל אני גם מרגישה לא נעים לבקש, אז אולי הדרך שבה אני מבקשת ואומרת, גם זה לא הדרך המיטבית. זה גם קצת עושה סדרי, כאילו רמות של, או יש פתאום איזה מעמדות בתוך הזוגיות, ואנחנו רוב הזמן, יש תמיד מעמדות בתוך זוגיות. בוא נגיד, אם את הצד החוסך והמחובר לקרקע, ועדי הצד החולם והמרחף, זה לא קורה רק בהכנות לחתונה, זה קורה גם בכל יום כשאתם הולכות לסופר, נכון? נכון. יש לזה משמעות הרי יומיומית, אבל בחתונה זה מתעצם, ואנחנו נורא רוצים שהצד השני לא ייפגע מזה. לא ייפגע מזה מהפער הזה שיש בין שני הצדדים. מאוד רגיש. זה גם גורם לריבים, כי את מצד אחד מנסה לגרום לצד השני, כמו שאמרת, להרגיש בנוח, אבל מצד שני אי אפשר לחרוג יותר מדי, אז איפה שמים באמת את הקו הזה? אז הקו הזה, כמו כל דבר בחיים, צריך למצוא את שביל הזהב, ושביל הזהב הוא נורא נורא חמקמק, כי הוא לא תמיד באמצע. אם נגיד את רוצה להוציא על משהו 1,000 שקל והיא רוצה 0, אז יכולות לכאורה על 500, אבל בדרך כלל זה לא עובד ככה. ההחלטות הגדולות בחיים לא עובדות ככה שאפשר ללכת לאמצע, אלא באמת צד אחד צריך טיפה לעשות יותר, ללכת לקראת הצד השני בתחום מסוים, והצד השני צריך להתאזן בתחום אחר, וזה כן. לא תמיד גם מתקזז. כן. הכל מאוד מורכב, עכשיו שאת מסברת את כל הדברים, אני אומרת, איך צלחתי את זה? כמה זמן הכרתם בזמן שהכנתם את הניסויים? כמה זמן כבר הייתם ביחד? אז התארסנו יחסית מוקדם, התארסנו בערך אחרי כמעט שנה, ואז תכננו את החתונה שנה וחודשיים, והיום אנחנו נשואות כבר 10 חודשים. אני שואלת את זה בגלל שיש לי שאלה לגבי התקופה מהרגע שבו מחליטים להתחתן ועד הרגע שמתחתנים, באמת. כאילו, התקופה של האירוסין, האם טוב שהיא תהיה ארוכה או קצרה? יש גם באמצע. אני חושבת שקצרה מדי מלחיצה וארוכה מדי היא too much, ואז זה גורם לך כל הזמן לטעות ולבדוק ולחזור בך, וצריכה להיות איזושהי תקופת זמן מסוימת שהיא מדויקת יותר, שנותנת לך להיות מצד אחד ממוקדת, מצד שני לא להתפזר יותר מדי. שנה וחודשיים היה המון זמן. זה, גם היו לנו 2 חתונות ובחול, ובסוף יום החתונה שלנו בחול היה ביום המלחמה עם איראן, לא אמרו לנו כלום. וואו. זה היה מצד אחד היום הכי מרגש בחיים שלנו, ולא אמרו לנו כלום, וכשהסתיימה החתונה, החברה באה לספר לנו שקורה משהו בישראל, משהו מאוד מאוד גדול. וואו. את מפיק חייך יורדת לתהום, שכמובן גם מבחינת העצב ומה שקורה, אבל גם מבחינת רגע בפרקטיקה, האורחים שלי אמורים לטוס מחר חזרה לארץ. אני פה אחראית על 50 אורחים, אין לי מלון בשבילם ללילה הבא. וואו. מלא אחריות. הורים לילדים שהשאירו את הילדים בבית, הורים לילדים עם הילדים איתנו. זה היה טירוף, וזה גרם לנו לא לרצות את החתונה הבאה, את האירוע בארץ, כי אמרנו, די, זה מקשה אלינו. וחשבנו בכלל שנדחה את האירוע הבא. ואז בבוקר בעיר אחד הייתה הפסקת אש. ואז אנחנו הקלות תקועות בחול, עדיין לא מדדנו שמלות, אבל יש אירוע. אז כל האירוע הזה, גם התכנון וגם בסוף, החתונות עצמן היו מהממות ומרגשות. הבין לבין היה כל כך מלחיץ, וזה משהו שאני לא אוכל לשכוח אותו. זאת אומרת, הוא מצד אחד עולה לי בזיכרונות, אני אזכור יותר את החלק המרגש של החתונה, ובאמת האירוע עצמו, אז זה היה לא פשוט, בגלל זה אני אומרת שיש איזשהו דיסוננס בין האירוע שכולם מחכים לו, לבין מה שיודעים בפועל על האירוע הזה. אני חושבת שהסיפור שלך נורא חשוב, כי הוא באמת מדגיש משהו שאנחנו יודעים בפסיכולוגיה, שגם אירועים שהם נורא נורא קשים, אם בסוף יש הצלחה, אז ברבות הימים, דווקא זה שזה היה קשה, והיה איזה אתגר מיוחד, זה הופך להיות איזה משהו כיפי שקרה, ואיזו חוויה שנזכרת בתוך החוויות של החיים. אירועים שעוברים חלק דווקא, פחות זכירים. אנחנו הרבה יותר זוכרים את האירועים שהיינו צריכים להתגבר על משהו. את בטוח יודעת את זה בתור ספורטאית, ומרגישה את זה, ומכירה את זה, איך הכישלונות בדרך להצלחה, ואיך הכישלונות גם ממתיקים את ההצלחה בסוף. חד משמעית, גם בקריירה האולימפית שלי, אין סיפורים מדהימים, והיה, את יודעת, דרך הזהב, הכל היה עם פציעות, הכל עם כאב, ועולה שבורה לגמרי לתחרות, וזה באמת מה שהמתיק את זה. כי אם הכל היה הולך חלק, אז כולם היו עושים את זה, וזה היה קל, אבל זה לא ככה. וגם אני מאמינה שבחיים שלנו, בכללי, לא רק חתונות,
דווקא הדברים הקשים שהולכים קשה, הערכה שלך לתוצאה הסופית היא גדולה יותר. אז בואו נדבר על חוסן, כי בעצם מה שאנחנו אומרות זה שצריך לפתח איזשהו חוסן, את יודעת את זה מהקריירה האולימפית שלך, ובעצם אנחנו יודעים את זה בחיים. צריך להיות בחוסן, אנחנו כולנו כעם צריכים להיות בחוסן, נגיד, להחזיק את התקופה הקשה שיש עכשיו. אנחנו צריכים להיות בחוסן אישי, כל אחד עם עצמו, אבל יש מושג כזה גם של חוסן זוגי. חוסן זוגי זה היכולת של בני זוג לעמוד בעיתות משבר, וכשזוג נפגש ומתאהב, וכשפגשת את עדי והתאהבת בה, את בעצם לא יכולת לדעת מה החוסן הזוגי שלכם, במה תצטרכו לעמוד, איזה אתגרים ילוו אתכם במהלך השנים, וזוג טוב זה זוג שמכל מקרה כזה של קושי, אתגר ואפילו משבר, מצליח לצמוח, ואז הוא רוכש לעצמו עוד מיומנויות להמשך החיים, וזה החוסן הזוגי שהוא נכס שלנו. מאוד מאוד חשוב. רגע, הנה אנחנו כן בתקופת זזקה, אז אנחנו נקום ונמשיך את הפודקאסט הזה בהמשך. אז חזרנו מהמקלט ואנחנו ננסה רגע להמשיך מאיפה שהיינו. בדיוק דיברנו על חוסן זוגי. כן, אז דיברנו על חוסן זוגי שנכנס לנו לחוסן הנפשי שלנו בכלל, בתהליכים ובמה שאנחנו חווים בחיים. אנחנו רגע נחזור אז לנושא שדיברנו עליו, שזה אירועים משמחים וחתונות, והרבה שואלים אותי אחרי החתונה, נו, איך זה להיות נשואה? ואז אני עונה, אותו דבר. הכל ממש אותו דבר. אבל זה מפתיע אותך? ציפית שזה יהיה אותו דבר, או שחשבת שיהיה משהו שונה? אז אני חושבת שלאור זה שבנורמה החברתית אומרים שיש משהו שהוא שונה, וזה מה שאני רוצה לשאול אותך, האם יש משהו פסיכולוגי שונה בלהיות נשוי או נשואה? כי אוקיי, היה את האירוע, וזה לא השפיע עליי החלק הרשמי הזה של, עכשיו, זהו, זה לא כל החיים, אלא להפך, זה דווקא חיזק אותי, זה שימח אותי, זה לא לקח אותי למקומות של מלחיצים, לקח אותי דווקא למקומות שהם יותר בטוחים. אז קודם כל גם זה יכול להיות שינוי, יכול להיות שיש שינוי לטובה, שינוי של הרגשה של ביטחון, שינוי של הרגשה של איזה רוגע, של אוקיי, עכשיו זה אני ואתה או אני ואת ביחד, והבטחנו אחת לשנייה וזה יהיה לתמיד, וזה נותן איזה נחת כזו ושלווה. יש בני זוג שדווקא היום שאחרי פתאום יש אכזבות, פתאום יש ספקות, פתאום מה שעבד מקודם דווקא מתעוררים סימני שאלה חדשים. זה נורא נורא אישי. זה לא, אי אפשר להכליל, אי אפשר לקבוע חוק או כלל לגבי זה. אבל באמת יש דברים שמשתנים? יש אנשים שמשתנים מאוד, יש אנשים שבעצמם גם הם עוברים איזשהו שינוי אחרי החתונה. יש קלישאה כזאת, לפעמים גם בדיחות כאלה על הגבר שאומר שאשתו הייתה נורא נורא נחמדה, עד שהוא התחתן איתה, וזה... זה עד היום. אבל זה לא תמיד ככה, זה לא באמת... אז זאת אומרת שבאמת יש משהו פסיכולוגי שקורה, שיש שינוי. אצל חלק מהאנשים יש שינוי, והשינוי קשור לבאמת דברים שקשורים לאמון וביטחון. כל הסיפור הזה הרי של החתונה והטקס קשור איכשהו לאמון וביטחון, וזו שאלה האם אנחנו צריכים את הטקס בשביל הביטחון, או אם כשיש לנו ביטחון, אז הטקס הוא כאילו חגיגה של הביטחון שכבר יש לנו. ויש זוגות שמתחתנים בשביל להרגיש בטוחים, ויש זוגות שהם מרגישים בטוחים, ואז הם מתחתנים. אז זה בכלל מסיבות שונות ודרך דרכים שונות מגיעים לאותו המקום. כן, בסוף אני בטוחה שיש זוגות שכמו שאמרת, עושים את זה כדי להרגיש ביטחון, שבעיניי זה נשמע לי מופרך, כי וואו, להיכנס לכל הסחרחורת הזאת, כשאני לא בטוחה בעצמי בכלל, זה עוד יותר אימור ומפחיד. נכון, אבל זה קשור למשהו שקורה בתקופה האחרונה, שלהרבה אנשים מרגישים שמאוד קשה להם להשיג ביטחון. בכלל, בעידן המודרני, בגלל השפע, ובגלל שכל כך הרבה זמן עסוקים הרבה פעמים בחיפוש, ועד שמוצאים את הבן אדם הנכון, הרבה פעמים הספק הוא חלק מהעניין. כל הזמן אני מקנן איזשהו ספק כזה, זה הבחירה הנכונה, זה באמת האהבה מה שאני מרגישה, הוא באמת האיש שלי, זה יתאים לי גם בעוד 10 שנים, מה שקרה לנו בריב האחרון, זה אומר משהו על מה שיהיה כשיהיו ילדים או לא, יש המון ספקות, והרבה אנשים מחפשים את הביטחון דווקא כדי להרגיע את הספק. האם זה מרגיע את הספק? אני לא בטוחה. זה מזכיר לי קצת את השאלה של הגשמה עצמית שלנו. כשאנחנו בהגשמה עצמית שלנו, אנחנו גם מחפשים את הוודאות. לדוגמה, כשהייתי ספורטאית צעירה, חיפשתי את הוודאות. האם אני בדרך הנכונה, האם אני בספורט הנכון, האם אני אצליח. אבל אין לך ודאות, כי את יכולה מצד אחד להצליח יותר, להצליח פחות, יש תקופות. בספורט זה גם מאוד מאוד מוחלט ואכזרי, מדליה הצלחה בלי מדליה כישלון. אז איך אפשר בזוגיות להגיד עכשיו, כן, זה נכון לי ל10 שנים. כאילו, ברור שיש סימנים, אבל זה מאוד מאוד קשה. את כל כך צודקת עם הדבר הזה של הוודאות, כי נושא הוודאות הוא נושא קריטי בחיים. אם תחשבו כל אחד איפה הוא היה לפני 3 שנים או לפני 10 שנים, האם אהבתם ללבוש את אותם בגדים? האם שמעתם את אותה מוזיקה?
האם אהבתם את אותו סוג אוכל? הרבה פעמים לא, אנחנו נורא משתנים במהלך השנים, אז אם אנחנו משתנים כל השנים, אז מי יתקע לי כף ויבטיח לי שאני אשאר ואני ארצה את אותו גבר שלצידי גם בעוד 3, 5, 10 שנים ובעוד 20 שנה. באמת הוודאות היא דבר נורא נורא חמקמק, ואני חושבת שהדבר שלמדת בספורט, ואני למדתי בפסיכולוגיה, שעד הרגע חשבתי שזה המקצוע של הכי הרבה חוסר ודאות, עכשיו אני חושבת שאולי גם ספורט. באמת אנחנו לומדים במקצועות האלה שלנו שאי אפשר להשיג ודאות. ואתה אף פעם לא יושב על איזה קרקע של ודאות, אלא הספק הוא חלק מהעניין. החוסר ודאות, הסימני שאלה, הם גם הרבה פעמים המנוע שלנו להמשיך ולנסות ולהתאמץ, כי אנחנו רוצים להשיג איזה משהו עם טיפה יותר ודאות, אז אנחנו עובדים מאוד קשה. אני חושבת שאת עבדת מאוד מאוד קשה כדי להגיע לוודאות. כמובן. וכל פסיכולוג עושה את זה, הוא גם עובד נורא קשה כדי להגיע לוודאות, ואז בסוף הוא נכנס לפגישה ונכנס למטופל, וזה חוסר ודאות מושלם. יש עכשיו 50 דקות שהוא הולך לדבר איתי, אני לא יודעת על מה, אני לא יודעת מה הוא רוצה ממני, אני לא יודעת אם יש בתוכי את המילים הנכונות כדי לעזור לו, אני לא יודעת אם אני אוכל להיות המטפלת הטובה בשבילו, וכל שעה מחדש יש את החוסר ודאות הזו. להיות מבוגר זה ללמוד לחיות בחיים שבהם לא תהיה לך ודאות, ולמרות זאת אתה צריך לקבל החלטות. אני חושבת שהאי-ודאות הזאת מלווה אותנו במלא דברים, כי בסוף, אם הכל היה עם ודאות, הכל היה מאוד ברור, משעמם, רגיל. עכשיו, אני לא יודעת מה יהיה מחר, אני יכולה לתכנן, אבל אם משהו יקרה, אז החוסר ודאות מלווה אותנו בכל דבר. ולמה זה חשוב בזוגיות? אם היית יודעת שהתחתנת, ועכשיו את יכולה לשבת בשקט על שמרייך, לא יקרה כלום, הכל יהיה בסדר, אז קצת היית נרדמת וגם מרדימה את התחום הזה של הזוגיות. אבל אם את יודעת שחוסר ודאות זה משהו שקורה ומתרחש גם בתוך הזוגיות, אז זה שאת נשואה כבר 10 חודשים לא אומר שאת בסדר. את צריכה לעבוד על הזוגיות. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן, וגם את לא יודעת איפה, זה תמיד יכול להיות יותר טוב, ותמיד יכולים לקרות דברים, אז זה תמיד צריכה להיות אונית, אז אני חושבת שדווקא מי שלומד לעבוד עם חוסר הוודאות, לאו דווקא רק בזוגיות, בחיים, זה כלי מאוד מאוד חשוב. זה קטע שאת אומרת את זה, שיש לכם את זה פסיכולוג, אני בטוחה שיש בהמון המון מקצועות, ובכלל, כי אני ממש זוכרת את חוסר הוודאות, האם אני במקצוע הנכון, במיוחד, שכן צעירה, לא הייתי מהספורטאיות הבולטות, שאת יודעת שאמרו, היא מוכשרת, היא תצליח, ממש לא. אף פעם אי אפשר לדעת את זה מראש, נכון? לכל האנשים שאתה אומר, ידענו את זה מההתחלה, לא ידעתם את זה מההתחלה, עכשיו אתם רואים אותה עם המדליה. ואתם אומרים, ברור שזה היה ככה. שהכל היה קל, איזה קל. זה גם הכי מעצבן, שחושבים שהכל היה לך קל. הכל היה לך קשה. ממש ככה, ועד היום קשה, וגם דברים שאני משיגה קשה לי. ואני חושבת שאחד הדברים שעדי כל הזמן אומרת לי מהצד, זה אני פשוט שמה לב עכשיו, גם כשאת מקבלת לא, וכשאת מאוכזבת, ושאת מתוסכלת, ושלא מצליח לך, ההבדל אצלך לעומת אחרים, שאת פשוט ממשיכה. זה לא מנהל אותי, כי ברור לי שיגיע לא, וברור לי שאני לא אצליח בדברים, כי אני לא אלך בדרך המלך והכל יעבוד, זה לא עובד ככה, זה לא החיים. אבל זו הסיבה שאת השראה לכל כך הרבה אנשים, גם בשבילי, בתור דמות, באמת מהמקום הזה, של האופי הזה, של שחקנית אולימפית. משהו שבאמת, יש אנשים שלא יודעים לעשות את זה, ומישהו ספורטאי אולימפי, הוא יודע לעמוד בכל כך הרבה אתגרים, לעמוד בלא ולא ולא, ולא להפסיק לקוות. יש משהו נורא אופטימי, נכון. ומאוד חזק ומאוד חסין בסיפור שלך, ואני חושבת שזה נותן השראה להמון אנשים. איזה כיף, רק זה היה שווה כבר לעשות את הפודקאסט הזה. אני חוזרת איתך רגע לשאלה של תכנון חתונה. את חושבת שיש בתקופה הזאת דברים שזוגות לומדים על הפרטנר שלהם בזמן התכנון, שהם לא ידעו קודם? יש המון דברים שאנחנו לומדים, וזו הזדמנות, ואת יודעת, זה קצת כלי מה שאת אומרת. בואו תתייחסו לתקופה הזאת בתור הזדמנות ללמוד משהו חדש על הבן זוג שלכם שלא ידעתם. פתאום היא לחוצה, פתאום היא ברייטזילה, פתאום הוא יוצא ממנה משהו שלא ציפית, אז אולי אתה יכול לא רק לבקר את זה, אלא גם להיות סקרן לגבי זה, ולהגיד, מעניין למה היא כל כך לחוצה עכשיו, מה מטריד אותה, מה מפחיד כל כך בתהליך, מה היא פוגשת, וגם לפתוח איתה אולי שיחה על זה, אם תגיע ממקום קצת סקרני לתוך הדבר הזה, יכול להיות שתגלה אותה גם, ותלמד עליה לדברים לא רק רעים. אני נזכרת בזה שבתכנון חתונה לידי היה ממש ממש לחוץ, זה היום חתונה שהיא תראה כמו שצריך, ואשים לה, והיא כזאת פרפקציוניסטית בהכל, שאני יודעת מאיפה זה מגיע, אז היה חשוב לה, וניסיתי לעזור לה בכל דרך אפשרית, שיהיה את האיפור, שהיא רוצה ואת השיער, שהיא רוצה ואת ההלבשה, שהיא רוצה ואת העגילים, זה ברמת דיטלס מאוד מאוד גבוהה.
אבל הנה מה שאת אומרת באמת, שאת מכירה את הפרפקציוניזם הזה שלה, אבל כשאת מדברת על זה, את מדברת על זה בכזו אהבה ורוך וקבלה, ויכולת להסתכל בעיניים טובות על התכונה הזו, שגם יכולה להיות מעצבנת, ויכולה מאוד להעיק גם עליה וגם על הקשר שלכם, אבל יש בה גם חלקים יפים, כי בסוף, אם מצליחים, כשחיים עם מישהו שהוא פרפקציוניסט, אז באמת, הרבה פעמים התוצאות מאוד גבוהות, וזה באמת ממקסם את היכולות של שני בני הזוג. את אומרת את זה עכשיו, כאילו זה היה לי קל, זה לא היה לי קל, כן? לא חושבת שזה היה לך קל. זה פשוט, כמו שאת אומרת, זה תהליך, כי בהתחלה לא הבנתי את ההתעקשות ללמה, ואז עם הזמן, את אומרת, אוקיי, זה חשוב לה, זה חלק מהדברים שחשובים לה, אז אני יכולה להבין. הגענו לסוף, אני אשמח לשמוע ממך, את טיפ הזהב שלך לזוגות מאורסים לתכנון תהליך החתונה. אז בגלל שהייתה הזקה, כבר יש לי 2 טיפים. יופי, מעולה, זכינו. כי הטיפ הראשון זה מה שחשבתי בהתחלה, כשאמרת שתשאלי אותי, אז אמרתי, אוקיי, אז אני אגיד לאנשים, בואו תגידו אחד לשני תודה, שאתה סובל אותי. זה בכלל משהו שאני חושבת שטוב לנישואים, פעם בשבוע, או לפחות, אפילו עדיף פעם ביום, כל יום להגיד תודה שאתה סובל אותי. איך שאנחנו מסיימות, אני כותבת לידי, תודה שאת סובלת אותי. ממש, זה נראה לי משפט טוב להגיד בסוף כל הזקה, בסוף כל יום, בסוף כל ערב, בסוף כל שבוע, תודה שאתה סובל אותי, אנחנו בסך הכל קשים. אגב, גם הצד השני צריך להגיד את זה, זה שני הצדדים. כי להיות בתוך זוגיות זה להיות בתוך המון המון שמחה, אבל זה גם קושי מאוד גדול. אנחנו לוקחים עוד בן אדם לתוך החיים שלנו, מכניסים אותו לסדר יום שלנו, שמים אותו נורא גבוה בסדר עדיפויות שלנו, וצריכים להיות כל הזמן שאכפת ממנו. זה מאוד מאוד קשה ומכביד ברגעים, אז אנחנו גם בעצמנו מכבידים וקשים, ולא הכי נחמדים בזוגיות תמיד, אז תודה שאתה סובל אותי, זה הטיפ הראשון. והטיפ השני, כשירדנו להזקה, למקלט, אז באמת נזכרתי באיך מתחיל ואיך נגמר קרב בג'ודו. וקרב בג'ודו תמיד מתחיל עם קידה, נכון? וגם אחרי כל המאבק והניצחון וזה, נגמר עם קידה. נכון. אני חושבת שיש בזה משהו נורא נורא מכבד את האירוע. יש משהו בדבר הזה שפותח וסוגר את האירוע ומכבד אותו, והייתי רוצה להציע את זה לאנשים שעכשיו נמצאים בתוך השלב הקשה הזה של החתונה. תיתנו לעצמכם אחד לשני איזה מין את התנועה הזאת, אחד כלפי השני, שהמשמעות שלה היא, אני זוכר שבחרתי אותך, אני זוכר שרציתי שנהיה ביחד. זה לא סתם התלאות האלה שאנחנו עוברים עכשיו. יש לכל הדברים האלה משמעות. ברבות הימים אנחנו נשמח מזה, אנחנו נפיק את האירוע שאנחנו הכי אוהבים, ובואו נזכור שזה ככה גם אם היה בדרך מאבק גדול ואפילו תבוסה. מהמם, ומאוד התחברתי לחיבור לעולם הג'ודו. טוב, דוקטור יעל דורון, תודה רבה לך. אני יצאתי מפה מועצמת, ולחזור לידי שלי, לתת לך חיבוק, להגיד לה תודה, לתת לה קידה על כל מה שעברנו. ותודה רבה לך, אני מאמינה ומקווה שזוגות ייקחו את כל מה שאמרת, ויצלחו את תהליך תכנון החתונה בשלום, וייהנו מזה. תודה שהזמנת אותי. מאוד מאוד שמחתי והתרגשתי לפגוש אותה. איזה כיף, תודה רבה.